לא יכול ממש להשתתף. או גם הכל אותו דבר. אז אני אעשה את הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות. זוז, צל, זוז! דוד! או כמו שאומרים ביבשת הנמוכה יותר, אנדלה, אנדלה, ריבה, ריבה! ריבה, ריבה, ריבה! הוא יעשה לקיירו את מה שקיירו אוהב לעשות. ומטיל על קיירו את זה. טוב, אני מטיל קאונטר ספל. אוקיי. וטרול צ'ארג'. הטרולים רפובים עם שריון מלא ולנס. צ'או! כנראה נתן ביס בקדימה בדיוק כפי שאנחנו הכי משריונות ולא רוצה לחדור, ואז... סקרו דאט. קלנק, קלנק, ומוריד את הנגל לרצפה. הוא ינשך אותה, ולא צריך לחדור, ואז ירביס להם אחר. אתה ממש לא טוב עם הנשיכות שלך. נסיע. תשאיר אותה עוד פעם כמעט מתה, אני רוצה לבדוק את הסכין. נותן בביס, קראשינג הר הד, והיא נופלת לרצפה. מה אמרת על נשיכות? הפעם זה היה טוב. שיר, אוקיי. שיר אתה עושה שוב עם הסכין, והיא תנסה לתקור פעם יותר עמוק, והיא תנסה לשפוך לשם 6 סורסרי קוין. זה לא עובד. את יודעת שהוא יכול יותר. תנסה להשקיע כוח חיים הפעם משאלה בהתקפה, אתה יודע מה היא תשים גם אקסטר קיר לפני זה, אם זה בסדר. שיר תוקעת הסכין בנגה, כנראה קצת חותכת למעלה, כל הבייל והאיכסה נשפך החוצה, הנגה נופלת לרצפה, מתה. ההילה הקסומה של האקסבלייד קרס סביב הנגה מתלקחת, משפריצה אש לכל כיוון, סלאט כזה, אבל זה פשוט ככה עובר מעלה, עובר לידו, מחטיא אותו, ומתנפץ על הקירות. מידנייט גלגלי אתלטיקס. לא, אקרובטיקס, סליחה. מה? אקרובטיקס. הטרול פשוט מטפס על מידנייט. נתלה לה קצת על הצוואר או משהו כזה. היא ממשיכה על צד המצוק לפה, כי אז פה יש לה צל ואברוס. לייטנינג, קאונטר ספל. מידנייט שמה את שתי ידיים על החצה, אומר, קליר! מסתגלת עליך, תופסת לך את הקן, אל תמות בכל קרב! לא הייתי מת אם לא הייתם מפקירים אותי. אני לא הייתי מת, מתחילה להרביץ לך עם הזנב של עצמך כזה. אני לא... והיא נשך אותו חזרה. לא, זה מגיל. זה די מגיל. It's kind of terrible. גלגל פשוט strength. strength? כן, פשוט strength. כי זה לא, זה לא, זה לא unarmed. You weren't trained to bite things as a monk. הנזיר מבוסס על תמות של שאולינג מונקס. שאולינג מונקס were not trained to bite things. I'm flaring it up. אתה בא אליו, הוא בערך פי שתיים בגובה ממך, תופס את השוק. קורע אותו החוצה, הטרול כזה נופל על הבריקאים, אתה מחזיק את השוק שלו וצורח אותה כזה עם הראש טרח לתוך הקיר. כמה נזק עשיתי? עשית 8, אבל אני אעגל את זה לטרול מת.